יש לי ככה... יש לך סטיית מחיצה, כן. גם רואים את זה. לשמאל. אני שמה את זה כזה. אז זה אף שנחבל בעבר. אוקיי, גם רואים, אם נסתכל מלמעלה, תסתכלו רגע ככה, אתם רואים את האף בצורת C טיפה? רואים? עוד טיפה אח שלי. רואים. אז עכשיו אנחנו, ויש לנו גוונון, אוקיי? אז אנחנו טיפה טיפה ניישר. על האף הזה אני הייתי מתחיל להזריק דווקא מהטיפ, האזור הזה, ליצור לו קודם כל איזשהו סלופ ישר כזה ויפה וגברי. אנחנו נזריק לך מעט מאוד. הלחשת פה? לא. לא, כל המילה לא הרחשתי לו. נרחש לו בינתיים עד שתתחיל. או שנזריק לך, שמה. לא, אתה תסבול את זה, זה יהיה בסדר. יש לו כאן, זה... אני יכול לזה, מסדר לו. וזה באזור הזה אנחנו לא יכולים לגעת. מה זה? בפצע? זה כן. אני לא נוגע. זה פיצון, בסדר. זה לא... ואז אנחנו תוך כדי, אנחנו בעצם עובדים תוך כדי תנועה. נסתכל, נראה את האף, הוא יראה את האף, ובהתאם לזה אנחנו... אני חשד שזה הרפס, אתה לא איתה למיטה. אני יודע. שוב, באזור של גשר האף העליון, אני לא חושב שצריך, כי סך הכל תראו שאם נגיע לזווית טיפה כזאת, אז האף מאוד מאוד יפה. ואז אנחנו נוכל ליישר טיפונת במבט עליון. בוא רגע אליי. לתת לו הזרקה בצד הנגדי שהאף פונה אליו. מעט מאוד הזרקה על מנת לצאת, זה יותר אילוזיה של האורות ושל הצללים, כן, בשביל ליישר לו את האף. אוקיי, הוא מעט מאוד עקום, אנחנו נוכל ליישר לו את זה מעט, אבל האזור פה יהיה טיפונת טיפונת רחב. ממש עדין אני עושה את זה. לא, בסדר. אוקיי, אז מחט, כמו שאמרנו, 29, היציאה של החומר מופנה תמיד למטה, ולא למעלה, המחט הרי כתומה, לא כתומה, היא חתוכה, אתם יודעים. אתה מעדיף מחט, כי... אני מעדיף עם מחט. אוקיי, תקירונת. אני כופפתי, כן, אני נוח לי ככה, כן, אני אוהב. זה 45 מעלות. תראה רגע למצלמה. כן. שים את זה ליד האף. אה. רואים? כן, רואים מצוין. יופי. אתה נותן עכשיו בפיס או בטיפ? לא, אני נותן הזרקה כזאת. אוקיי, נכנס, הזרקה כזאת, אני עוד לא דוקר. אני ארצה רק שאני ארים, אתם תראו, יש לנו את הלגמנט, שוב, שאני מעליו, אני ארים את המחט שהיא בפנים, אתם תראו שהאפידרמיס מלבין, זה אומר שאנחנו בפליין הנכון. אם היינו טיפה עמוקים, אז גם בדקירה הייתי מרגיש התנגדות, וגם הסחוסים היו נפרדים, וגם כשאני ארים את המחט, אז אני ארגיש גם התנגדות, וגם האור האפידרמלי פה לא ילבין לנו. בסדר? אז דקירה קטנה. סליחה. שוב. אתם רואים? אוקיי, אז אנחנו עומדים בפליין הנכון, אני מצטער. הכל בסדר. נכון שלא עשיתי אספירציה, אתם צודקים. סליחה. הרבה מסאז'. זה החומר, אין לי דוקאין, נכון? בזה אין לי דוקאין. רגע, רגע. אתה דומע, אני יודע. אז קח את זה, שיהיה לך ביד. קח את זה ביד השנייה. למה? יש להם איזושהי אישה שאומרת לשים מישהו. זה עם אלכוהול, אפשר פד יבש? אדפטיביים, כן. לתוך הפורמולציה, טוב, אני עושה עוד קירונת קטנה. ויש מדינות שמבקשות מתוך כל ה-65 להוסיף לידוקאין לחומרים, זה ישראל ודובאי. כל השאר, 65 מדינות יופי בלי לידוקאין. זה מחסום שאפשר להתגבר עליו, כן? אבל זה חיסרון, אבל במקרים מסוימים לא מרגישים את זה, במקרים מסוימים אפשר ממש להתגבר עליו בקלות. כמה סבתא כבר? 0-1. פד יבש? פד יבש. כן, זה יבש. לא, לא, זה לך. אל תשים את זה בעיניים. לא, תראו, יש דימום של האפידרמיס, האף הדמדם, אבל אם אנחנו לוחצים... אתה יכול להסתכל על המצלמה? כן. אז יש לנו... יש פה הרבה כלי דם. רציתי לעיניים. מה? לא, באמצע יש פחות, אבל האספקת דם יורדת כן ל... ל-lower lateral, יש פה הספקה, אתה רואה שהאור קצת טיפרי ואדום טיפה. אבל אין לנו פה סכנה של נקרוזיס או... זה כבר עלה. כן, זה כבר עלה, זה אף יפה, אבל תראו שיש לנו פה טיפה גוונון קטנטן. אני הייתי קודם כל, אני יכול להזריק לך לפה? קודם כל
יכול זה מאוד כואב. זה לא נעים בכלל. אבל אני רוצה לפתוח לו את הזווית, הזווית היא פקיעה. זה יהיה נורא יפה, כי זה... זה הזרקה מהירה מאוד, שווה לך. בואי. אני עושה לך דקירה קטנה, אם זה בלתי נסבל אני אצא. הדקירה אחת כאילו? אחת. אז לא מוציא ו... לא, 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 אני דוקא. החומר שורף מאוד. החומר לא שורף. פה? עצמו שאתה מזריק, שורף. באמת? החומצה? למה? החומצה מאוד שורפת, לא יודע. סובייקטיבי, כנראה תחושה. לא, לא, תחושה. תקירונת קטנה. לנשום. לנשום עמוק. ותקירה, תוציא אוויר. אני בעצם, אני טיפה יורד. עד הפריוס. כן. תנשום מהפה, תנשום מהפה, אני מזריק לאט. תנשום, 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 תנשום. כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד. עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה. איזה יופי. 0-2. וואו, ממש יפה. רגע, רגע, רגע. כל הכבוד לך. אתם רואים את הזווית? ממש. יצא לו אף יפה. באמת שיצא. אני רק בודק מה שאמרתי, סליחה. ואין. אין לנו, אתה יכול רגע להסתכל שאני אראה להם שאין כלום רק? סליחה שאני פותח לך את הפה. פרנולום, אין חומר. הרבה פעמים קורה שיש לנו ממש כדור שם, זה מה שאמרתי לכם שדוחפים. אבל האף מתחיל לקבל צורה מאוד מאוד יפה. בואו נראה את הצד השני. יש לנו פה את הגוונון הקטן הזה. שדווקא זה יפה, לא נכנסת לומר. זה גברי. כן. אתה רוצה לראות או שאלה אם אתה אוהב את זה או לא אוהב את זה, אני... יאללה. אני חושב שזה נראה מצוין. גם בעיניי זה נראה. זה מאוד גברי, מאוד יפה. זה לא יפה מה שהישר לגמרי. איך נראה לו? צריך שתי מראות? הוא צריך שתי מראות. או לראות בזה. איפה טלי? כי יצא. אפשר מראה? עוד אחד? אתה רואה את דלף? רגע, הוא צריך עוד מראה, הוא לא יכול ככה. למרות שאתה יכול, סליחה, לא צריך. חכה. הנה, הוא עושה לך בטלפון צילום. רציתי שתסתכל רגע במראה, תסתכל רגע. כן, אני זזה, סליחה. אתה רואה את זה פה? הנה. אתה רואה את הסטייה שיש? כן. אז אני רציתי טיפונת טיפונת להזריק פה, כי אז שאתה תצטלם יהיה אילוז'יה של אור האף יהיה ישר. טוב, יא. יש לו סטיית מחיצה. אתם רואים את הקשת? אוקיי? הוא קיבל, היה חבלה. אף, עכשיו שמסתכלים במבט, מה שנקרא מבט תולעת מלמטה, רואים שהנחיריים לא סימטריות. ושהקולומלה טיפה סטויה, זאת אומרת שהמחיצה זזה קצת. אבל זה לא סימטרי אף פעם. נכון, נכון, אבל סתם בשבילו ובשביל ההדגמה. מה שאני רוצה לעשות, זה מעט מאוד חומר לשים פה, ממש פס אחד, אף כבר הוזרק, ואז ייצור לנו אשליה, יאשר לנו את ציר האף. אוקיי, עוד טיפ אחד שאתם איזה, אמרתי את זה קודם, שאתם מטפלים באף, לעשות קו ישר, עם עיפרון, מצח, אף, עד שיורד לנו פה, זה נותן לנו את האופן היחסי, כן, סימטריה. ביד? לא, בעיפרון, בעיפרון לסרטט. אני עושה ביד, אתה יכול להסתרגל, זה לא, זה אני מצייר ביד. הנה, אני אתחילה עם השטויות. אני יודעת, אין, אסור להרים לה להנחתה. אני עם השטויות, אתה עם השטויות. טוב, ניצינו. נתקדם. דקירה קטנה, טוב? חגיגה באלמה. שוב, בודק שאני בפליין הנכון. אוקיי. איך אתה בודק? כי זה מלבין? את מרימה את המחט, את רואה שהאור... לבן. האור לבן, כן. למה הזרקת עכשיו נגיד את הכל הזה? גם 0-1? כן, 0-1. אפילו קצת פחות. הכל ביחד. הכל ביחד בקושי 0-4. אנחנו עוד לא עומדים על ה-0-4. אבל שוב, עוד איזה שבועיים. בוא נראה שיסתכל אליי. תסתכל רגע. אפשר עוד טיפה, אבל אם נעשה עוד טיפה, אני לא רוצה להרחיב, זה ממש ממש כן. זה מאוד משנה את הקו האמצע. אני חושב שזו תוצאה מאוד יפה. אני הייתי, אני מאוד אוהב את זה. אני הייתי יוצרת פה. אבל בהתחלה לא כדאי קצת כזה. לא, תראה את הפרופיל שלו, ממש יפה. הוא יעשה לו... אם אתה תזריק פה... פה? בדור סוף. למה? לא, לא. אבל הוא בנוי יפה. לא, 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 זה יפה מאוד. אנטומית, סליחה? אנטומית, זה גבר. לא,
עוד פעם, אנחנו, אתה צריך קצת את האף מחוספס, כן? ראיתם בסדנה של שבוע שאמר, שבוע, שהוא אמר לסיזמור. נכון. לסיזה, ראיתי את המצגת שלו. לסיזמור, רגע, בוא נעשה לך. כאילו, אפשר לראות שבועיים. אנחנו משרישים פה חינוך. משפחים, אה? כן. משרישים פה חינוך של דור שלהם. המלצות של אחרי, אפשר לעשות קומפרסים בבית, קרים בתוך מגבת, ביממה הזה. מסכה שאנחנו שמים שלא תלחץ, עוד פעם, לא הזרקנו כל כך באזור, אבל זה הנחיות כלליות. משקפיים עם קליפרים כאלה, שלוחצים על האף, להשתדל להימנע, או משקפיים שלוחצות עליו, כי זה משנה לנו בעצם את החומר ביומיים. ביום-יומיים הקרובים, אז מי שיש לו עדשות, עדשות. לעשות המקסימום, לישון על שתי קריות. לא יודע אם זה אגדה, לא אגדה, כן אגדה כמו הבוטוקס, אבל זה מונע נפיחות והתנפחות של האף, זה כן. אני לא ממליץ את זה. יש לך את הפלסטר שאתה... ואני שם פלסטר, סליחה שהרחבתי. לא, לא, הכל בסדר. אתה לא הולך, חכה, לאן אתה הולך? זה שלך. אתה נשאר. זה נעשי... זה שלך, תשמור לך. הוא המזריק. בוא נקרר בבית. הוא המזריק הבא בתור. לא, זה שלך. יש לי אחד, כאילו. נו, אבל אתה לא מעביר, אני זרקתי לך. זה שייך לך. אה, כן? לא מעבירים מזרק מבן אדם לבן אדם. לא, כאילו, לא... איפה הדוגמה שלנו? בוא. אל תעיז לעשות את זה. א', אסור. ב-FDA, ECE ומשרד הבריאות, וב', אתה מכניס זה. זה לא סטרילי כבר חומר. רק כשאבת, כי... מי הסוכן שלי? עוד שבועיים. שרון אני צריכה. אם יצא לנו להיפגש, אז נעשה השלמה, כי אני חושב שיצטרך אולי טיפה פה, או אחד... אנחנו צריכים למלא לך את האזור הזה, אוקיי? זה אזור ההזרקה. כן. אני כן הייתי מזריק פה, נכון, את השליש הראשון, כי אנחנו כן רוצים את זה. תקשיב, באמת אני אומר, בסוף נגיע לנקודה נראה, צריך טיפונת, טיפונת כן פה. כי חייבים לפתוח. זה לא כואב יותר מ... איפה? למעלה לא כואב כמו למטה? אז התוכנית עבודה... יצא לך יפה, באמת. מתאים לך נורא. באמת שמתאים לך. מתאים, הוא נפוח עכשיו זה, אבל בסדר. ‫הלחשתי לו כולם אלה. ‫-אה, כן? ‫פה חשבתי שלא ניגע לו את האמת. ‫עושים לך אחר כך? ‫-לא. ‫סתם. ‫רגע, אני רוצה כפפות. ‫-מי זה פרפקט אימפרפקט? ‫אני מרגיש משהו בפנים, כאילו. ‫איפה אתה מרגיש? פה? ‫מרגיש חזק? ‫אחר כך נראה אני אשים כפפות, ‫מה קשורים זה. ‫אתה מרגיש אולי לחץ של... ‫בסדר. ‫-כי אין לך שום, אתה רואה? רגע. לא, אין כלום. לא, לא. דווקא השתלב מאוד יפה. רגע, אני רוצה... דילו, שתביא לי כפפות, מאמי. מביא. תודה. לדעתי כאן, נכון? אמרנו? כן, בוא, רגע, יש לי פרון? וגם... יכול להיכנס 90 מעלות. נכנסת, הגעת ל... זה עצם, כן? כן. יורד וגולש. עד לאן אנחנו גולשים? עד לפה. כאן לא צריך אספרוציה. תראה את זה לצד שלנו. אני רגע, ראש לפה. אני תמיד... סליחה. אנחנו ניכנס מהנזיון, אתם זוכרים, ונגלוש לפה. מחט מעוקלת או ישר משהו ירצה. אפשר כמובן בדקירות גם אנכיות, חת, שתיים, שלוש, וכל פעם בולוס קטן ועיסוי. אנחנו נצטרך כן להזריק את השליש התחתון של האף. אז כאן... על מנת... לגרום לו את האילוזיה הזאת, כן, אבל שלא נשלם מחיר שיראו את הנחיר, אתה רואה, עוד לא רואים. יש גבול שאתה עובר אותו, ואז מתחילים לראות את הנחיר הלטרלי. מאוד עדין. אתה לא מסתכל שם, אתה פה. אין מה לעשות, זה עבודה קצת, זה או על כיסא או ככה. קשה מאוד להמחיש את זה, כי אתה מעוות את כל הסחוסים. אנחנו בעצם רק גורמים למרווח יותר גדול בין הסחוס לאור, בגלל זה אנחנו כן רואים את זה. לדעתי, בואו נמלא כאן ונראה אחר כך, כאילו... איפה החור שלך? אני הייתי מתחיל מפה, אבל אתה... אוקיי, לא, בסדר. אני גם מתחיל מפה. אני יכול לעשות ככה, נכון? עדיף שלא. למה אתה צריך? תתפוס פה. לא משנה, תתפוס פה ותזריק. לא, מבחינת ה... טוב. החומר לא יברח. אתה תראה שאתה נותן בולוס קטנטן, ניסוי, בולוס קטנטן, ניסוי. תביא לנו את המזרק, נכין לך. תשמע, למעבל לשפוג את הליברה שם נתפס, תבלש, תנפס, פלא, תנפס, תבלה, נפס. צ'או, יש לו דרופ כזה. ואני לא אומר שנעשה לך אף חד כמו אצלי, אבל טיפה טיפה נעדן אותו, ממש מעט.
ואתה תראה שהפרופיל שלך שונה, באמת יהיה בשנה. אוקיי. מקסימום אחר כך אנחנו נחיב לו. אלכוהול, שמתי אתכם פה. אז ניקינו? ניקיתי יותר, אבל אתה נקשור. כן, ניקים. אל תפתח עיניים. יופי. צריך להקפד יבש לדמעות. שוב, הדקירה באף גורמת לירידה של דמעות, אז זה פד יבש, אין מה לעשות. זה שיהיה לך. כנס, יפה, זה בסדר גמור. אפשר גם. עוד פעם, בגלל שהטיפול הוא אוף לייבל, זה מה שיהיה לך נוח. לי היה נוח להקם, תיכנס. אתה נכנס ככה, אוקיי? נכנס, הגעת לעצם, אתה טיפונת עולה, ואז אתה תוכל להתגלש על העצם. צריך לגעת בעצם? כן, עד לעצם אתה יורד. חומר פה חייב לשבת על הפריוסט. לדחף, תנשום. תנשום. זה לא כואב, באמצע. טיפה יותר למטה. עוד למטה, לא, אתה גבוה. כאן, כאילו. כן. כאן? כן. הגעת, זה צ'יק צ'קת בעצם. תצא טיפה ותגלוש. יופי, אתה יכול כן להרים לך את הרקמה ככה. כן, זה לא רק בשביל הגלישה. יופי, יופי, עוד טיפה. עוד טיפה, תראה איפה הטיפ שלך. אם אתה מוריד את הזנב של המזרק, עוד, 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 עוד. כן, רואים. יופי, אתה פה. בדיוק פה, זה מצוין. אספירציה ורטרוגרדית, אתה... הבנתי. נכון שאני לא עשיתי, מצטער. אספירציה, אם הוא 5 שניות, אנחנו יודעים את זה. כמה מזרקים? תזריק, עד שאתה רואה את הרקמה מתרוממת ועוצר, לפחות 0-1. יש עבודות שאפילו בחומרים מסוימים. עוד, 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 עוד. שיש יותר ג'י פריים לחומר, מה שדיברנו עליו. יפה, אתה יכול לצאת. יותר גבוה, יותר קשה להעביר להיכנס למעלה. עושה קצת עיסוי. עכשיו בוא תסתכל טיפה, מי לי את הטיפה, אוקיי? אבל אנחנו צריכים להגיע עד לפה. אבל איפה כאן הזה? השנתות? הבנתי. כן, זה הפוך, אתה רואה את 0-4-0 שזה הולך הפוך. זה הפוך? כן. לא יכול לראות. לעשות אספירציה. אוקיי. אז זה 0-1, זה 0-2? זה... תראה, עם משקפיים אפילו. 0-5. זה 0-2. 0-4, 0-6, 0-8. זה 0-2. הזרקנו 0-0-5, אפילו לא 0-1. זה 0-1. נכון. מה שאנחנו 0-1. זה 0-2. זה, לא, זה. רואה המטופל, אוהב לראות את האף מהמקום הזה, זה נורא עניין של זווית. לפעמים יש מטופלים שהאסימטריה נורא חזקה, אז הם מסתכלים ישר מהצד הבעייתי. אבל אצלו... אתה יכול לתת מילוי בכיף. אתה רואה, זה קשה מאוד. רטרוגרדית, עוד טיפה. יפה, מתרומם. זה גם שטחי פה? לא, על העצם. באזור הזה זה פריוסטלי. יפה מאוד. עכשיו אני רוצה שתסתכל רגע על הפרופיל מהצד. אני רוצה שתראה משהו. תסתכל רגע על הפרופיל מהצד. אתה רואה... אוקיי, עשינו פה מדרון יפה, אבל בשלב מסוים, אם אנחנו נתחיל למלא, אנחנו נגיע עם האף עד לפה. וזה נורא לא יפה. אז אנחנו מתחילים את השטש איך על הציר האמצעי, אבל פה... בולוס. בסדר? תראה מה קורה, אני רק עושה... על העצם אתה עושה, נכון? כן. על העצם? על העצם. ואתה מחליט על העצם מתי גבוה? יש עצם רק באזור ה... לא, אבל לא עושה מזרק... עוד קצת. איפה? אין שטחי שם. על העצם, באזור ש... בשליש העליון של האף יש עצמות נזליות, אין סחוסים. אז את יכולה לרדת על העצם, הפריוסט. כשעשית רטרוגרד, אתה אמרת לו להרים את המחץ, זה היה נראה לי כאילו זה שם. לא, אין לך שם, אין, האור שם דקיק, יש שם בקושי שומן תטורי וזה כלום. אז בקיצור, על העצם הכל. על העצם. טוב. אתה רואה? כן. קיבל כבר צורה הזה. אני הייתי יוצר פה ועובד פה, ואז נראה אם נצטרך להשלים פה או לא. אנחנו עוד פעם, זה מאוד מאוד חשוב הניסוי ותהייה הזה. פה, אתה יכול גם מפה, גם מפה. זו שאלה שלך מה שנוח לך. אבל אתה צריך להיכנס מהטיפ, שזה הטיפ, רגע, מפה, אוקיי, עד לפה, מחט ישרה, רטרוגרד. פה אתה נכנס, פה אתה גם יוצא. בוא ניישר אותה. תיישר, או שתיקח, כך. אני לא נגעתי. אתה לא עושה.
זה לפי משהו. זה הכל, זה נורא ניסוי וטעייה של זה. את יכולה להקים את המחט ולעבוד, ואז את יכולה עם המחט מעוקמת, גם להיכנס 90 מעלות, גם מה שנוח לך. זה הכל כזה, זה משחק, זה נורא מה שנוח לך. טוב, אז באמצע? אין פה איזה חוקיות של... באמצע? מה? באמצע? כן. פה? הנה, יש לך כבר סימון ממש. תחזיק, תחזיק את האף. כן? כן, לא צריך למוח אותו, אבל להחזיק, יהיה לך יותר קל. אתה תרגיש שאתה בפליין. כן, טיפה יותר למטה, עוד טיפה למטה. זהו, בדיוק. תיכנס. יפה, תיכנס ישר. כן. תיכנס. תרים את המחט, נראה איפה אתה. תרים את זה. אוקיי, אתה רואה את זה? עכשיו אתה גם מרגיש שאתה לא זה, אתה שטחי, הכל מלבין, מצוין. טוב, להזריק. כן, אבל להזריק ככה. אוקיי. תמיד, אוקיי? אספירציה לא. כדאי, אני אחזיק לך. טוב. זהו. תהיה ישר עם הציר רק. טוב, תשחרר חומר, אתה יכול לשחרר בזה, יפה מאוד. עוד טיפה, לך אחורה. בול, תראה איזה יופי זה עשה. אפילו עוד טיפה. תצא החוצה רגע. שחרר חומר, תצא. החומר הזה לאף. תצא. לצאת. תצא לגמרי, כן? תצא לגמרי. איבי מושלם לאף, כי בגלל שהאזור פה הוא ספוסי. תראה איזה יופי. אז זה מתיישב ועדיין את הספיסית של הבעיה. אתה זוכר מה היה? עכשיו, אני כן הייתי עושה עוד מעט מאוד, מעט מאוד מפה, כי אנחנו רוצים טיפה את זה. טיפה את זה. אוקיי, ואז אתה יכול, תראה, יש פה עוד גוונון. כן. לא, בוא תראה גם מהצד שלי, אתה לא רואה. יש לנו פה טיפה גוונון, אבל אם נעשה את האף בזווית כזאת, זה אף גברי נורא יפה, וגם נחסוך את ההדקירה פה איפשהו בעיניי. יאללה, בוא נעשה. כן, זה יפה נורא, באמת יפה. מה שיפה שזה מחזיק, זה נשאר, אחרי הפעם השנייה זה נשאר הרבה זמן. שנה וחצי שנתיים. בבל של המחט. מי שלא זה. אוטומטית, מי שמעשן קופסה ביום זה מחזיק אולי איזה 10 חודשים. באמת, כן. רואים את זה. יש שני אזורים בפנים שהספיגה בהם מהירה יותר לפי הספרות. מה? בעיקר אם מזריקים פעם ראשונה, זה הזווית. יש אנשים שיספגו את זה אחרי חודש, כאילו לא הזרקתם. זאת אומרת, שאתה נכנס... אחוז מסוים. תדעו שזה קורה, אנשים שמזריקים... לא, לא הבנתי את השאלה, סליחה. איך? של מה, של המחט? המחט תמיד, זה לא משנה איך אתה מרקם אותה, היא מגבילה למישור. לא מעשה במחט, המשפטים, הזווית שלה. שהחומר יוצא? לתוך הרקמה עצמה, לא כלפי האור. מה? הוא אומר שדיברנו ביחד, ובמיקרופון שומעים את זה, בלה, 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 בלה. בסרט, תשמעו שאתם מדברים, כאילו. תעשה, תראה, תראה, תשאיר ככה. תראה מהצד שאתה לוקח את זה טיפה לפה. אוקיי, טיפה למעלה. ואז מזריק, אתה תיתן פה טיפה חדות שהיא מאוד עדינה. תעשה. תשחרר חומר. אני משחרר, אבל... קמצן זה, תשחרר לו חומר. תשחרר. תשחרר. זו הסטטיסטיקה. עוד טיפה. תשחרר רטרוגרד, אתה מפחד. תלחץ, תשחרר, תהיה ישר לציר. עוד טיפה. זהו, תצא. תעשה מסאז'וס. תראה איזה יופי. עכשיו, כל מה שאתה עושה, כל התנועות שאתה עושה, זה תמיד מהטיפ למעלה. לא למוח אותו למטה, לא לשנות. לא, אנחנו לא עושים לך אף של דוגמן, אנחנו רק רוצים אף נורא יפה. תסתכל. נכון שיש גוונון וטיפה גבוה, אבל אתה תוכל לעשות לו סטשן שני ואז יהיה מושלם. זה יראה טיפה, אתה תטשטש לו טיפה את הגוונון, אבל הוא לא רוצה, בעיניי זה נורא יפה. זה אף גברי. יש לנו תמונה של לפני. אתה רואה? עכשיו, עוד שבועיים, אתה יכול שתעשה פה דקירות של 90 מעלות ככה. 2-3 דקירות בשביל לתת לו את זה. בוא ניתן לו עכשיו. נכון. חבל. שים לב שאם אתה תיתן לו, איפה זה קצת, אני לא... אתה רוצה שהוא יהיה לקוח שלך, אז שיהיה תראה, בתשואה. אם אתה תיתן לו פה... לא, הוא שכן שלי גם. טוב. כן, הייתי נותן. בבקשה. יש להם שיתוף פעולה. מאמן. לא, איך הוא סומך עליו? ממש יפה.
למה לא, אבל לא, אין מה, אני מתוק, הוא מתמסר, וגם גבר על המיטה זה לא כזה טריוויאלי, כולנו יודעים את זה, זה מה שאני מתפעלת. גבר מתעלף בדרך כלל על המיטה. כנסתי שום, כתרגל את זה. כן. אבל איך אני רואה, כאילו, באותו... איך אתה רואה? אתה דוקר. אוקיי. הגעת לעצם, אתה מסתכל מהצד שלך, זהו, משחרר חומר. עושה אספירציה, מפה. אוקיי. מה הבעיה עושה? אוקיי? נותנים לך להזריק, אתה מזריק, אה? לא, אני רק רוצה זה, הוא יכול לעשות עוד אחת, תחזיק רגע. לא, אני דווקא לא, אני בעד כמה שיותר ללמד וזה לא... עוד טיפה אתה יכול, כן, עוד מעט ואז אתה סוגר את האזור הכעור הזה שיש. לטעמי זה יפה שזה בגלל זה צריך להראות, בגלל זה צריך להראות למטופל, אז זה בסדר, זה... אפשר לראות עכשיו, כן? כן, אתה רוצה לראות? כן, כן. בוא תסתכל. רגע, הוא לא יכול לראות ככה. צריך שתי מראות. הנה המראה השנייה. יש? רגע, זה מסתיר. לא. זה מסתיר להוריד? אבל... רגע, תביא את המראה פה מעליו. ממש לא רואים. אין פה כלום. תשמוך, תשמוך. הכל בסדר. באמת שאף ממש יפה. כן. אני לא רואה ככה. רוצה שנצלם לך? חכה רגע. נכון. זה מהר מאוד, אחרי שבוע שוכחים. כן, אבל תסתכל איך זה... מה? רואים שהזרקת הרבה בכמה מקומות. למה? האף נפוח. אין מה לעשות, האף נפוח. אתה לא זוכר מה היה לך? יש תמונה לפני? יש תמונה. ממש יפה. רואים את הגוונון, אבל הוא לא... יש לך את... כן, זה אזור טוב. תזריק טיפה. זהו. בול, נורא יפה, תסתכל איזה יופי. כן, עכשיו. בסדר? גם בלי מסאז', לא ניגע בזה. נכון שזה טיפה גבוה. יש לו ממש. בסדר, אבל זה בסדר, אתה מנסה לעשות את המקסימום. כן, אני הייתי מוכר. צריך לו. תסמאמין. תסמאמין. כן. תסמאמין. רואי, תסמאמין.